אבל היית רוצה שהוא יחזור בתשובה? כן, כולם יחזור. אין ספק, הרב, הם יעבירו טלטלה, בורא עולם יעביר טלטלה בעולם, חבל לך הזמן. מה, משהו מפחיד? מה, איזה טלטלה? לא, זה כבר רואים. מה אתה חושב, איראן סתם זה, מי מנהל את העסק? תראה, בסוף פרשת האזינו, ראו אתה, כי אני ואין אלוקים ממדי. אין כוח אחר, נקודה. זאת אומרת, מה, שיהיה זה משהו מפחיד כזה? אל תפחיד, מה יקרה? זה מה שיקרה, זה מה שכתוב, הרב, יש עכשיו דרשה שלמה, זה צריך אותו תוכנית שלמה. זה כתוב בסנהדרין, בעולם יעביר כוח כזה אדיר, שאנשים יברחו, מוכחים, הוא לא יוותר עלינו, הוא לא יוותר עלינו בעולם. אז ילד שמשתולל, משתולל, משתולל, בסוף צריך לקבל איזה זעזוע. אני צועק כל העולם לצאת התוכניות האלה, רק להגיד לו, תבינו, תהיו פיקחים, בואו נעשה את זה קודם. בואו נבין בשכל, אנשים תקועים, הוא לא... עשית סרט.